האם אתם מושקעים בבורסה האמריקאית? זה סרטון שהוא עבורכם. האם ידעתם שקיים על פי החוק באמריקה מס עיזבון? כל בן אדם שמשקיע דרך הפלטפורמות של מסחר עצמאי בבנקים, בבתי השקעות, משקיע מעל $60,000. במקרה חס וחלילה פטירה, כל דולר שהוא מעבר ל$60,000 ממוסה 40% מהקרן שלו, לא מהרווחי, מהקרן. שימו לב, אם זה בהשקעה בנכסי מקרקעין בארצות הברית, אם זה בהשקעה במניות או אגרות חוב אמריקאיות, ואפילו אם אתם מחכים מדד S&P 500 או מדד הנסדק, שזה נהיה מאוד נפוץ, גם כאן אתם יכולים להיות חשופים למס העיזבון. על מנת להקטין את התלות במס העיזבון, יש פלטפורמות מסוימות שאפשר להיחשף לשוק האמריקאי ב100% וזה מוחרג על פי החוק, למשל בקופות גמל להשקעה, קופות הגמל שלכם, בקרנות הפנסיה שלכם, ביטוחי המנהלים, בקרנות ההשתלמות שלכם. אז שימו לב, לא להיות חשופים ביתר המידה בכספים שלכם למס העיזבון האמריקאי. לעומת זה, אזרחים אמריקאים, פה אתם מרוויחים. עליכם זה לא חל, זה מתחיל לחול עליכם בהשקעה מעל $11 מיליון. כל עוד השקעתם פחות ויש מקרה פטירה, אתם לא תהיו ממוסים. לא אתם, יותר נכון הילדים שלכם. אז שימו לב לדבר הזה, זה מאוד חשוב. מרבית האוכלוסייה בישראל לא מכירה את הנושא של מס עיזבון אמריקאי. כנסו לגוגל, תרשמו, תכירו ותעשו את השיקולים שלכם. שיהיה בהצלחה.